השיר הבא, Boat on the River, בעצם נכתב ב-1980 לאלבום בשם Cornerstone, והוא שר על ידי הסטיקס. מה שהיה מאוד מעניין שבארצות הברית הוא בכלל לא התפרסם, אבל באירופה, בכל המדינות דוברות גרמנית, במצעד הפזמונים הוא הגיע למקום הראשון. אז בואו נשמע אותו. Boat on the River. One, two, 1, 2, 3, and. מההתחלה. לא, מההתחלה. שכחתי ללבוש את הכובע המתאים, תזכרו לי. אנחנו נורא מתרגשים, אתם לא מבינים. 1, 2, 1, 2, 3, and.